זהו חזון המתחיל ביזמות. קורם עור וגידים בתכנון וירידה לפרטים, ומקבל חיים עם ההוצאה לפועל של פרויקטים מורכבים. חזון שנשען על ידע טכנולוגי המאפשר לבנות תשתיות מהמתקדמות בעולם. הוא מגיע לשיא בהחזקה וניהול של אלפי פרויקטים, המהווים גב כלכלי איתן לחברה לאורך שנים. זהו חזון מחזור החיים של אלקטרה. יוזמת, מקימה ומתפעלת. אלקטרה השקעות היא כוח עולה בתחום יזמות הנדל"ן, המעורבת בפרויקטים בעלי פוטנציאל רווחי גבוה, הן בישראל והן בשווקים מתעוררים ומבטיחים באירופה. מתוך הפעילות המסורתית של החברה נולדה באופן טבעי אלקטרה פאוור. חברה זכיינית האמונה על מגה פרויקטים בתחומי האנרגיה והתשתיות, הפרוסים על פני שנים רבות. החטיבה הקבלנית של הקבוצה מובילה בישראל בפרויקטים בקבלנות ראשית לבנייה, תשתיות ומערכות אלקטרומכניות מורכבות. החברה מקימה אלפי פרויקטים למגורים, מסחר ותעשייה. אחראית על ביצוע מגה פרויקטים ממשלתיים ועירוניים בתחום התשתיות. מציעה פתרונות אלקטרומכניים כוללים במיזוג אוויר, בחשמל ובצנרת. מבצעת פרויקטים מאתגרים בתחומי הרפואה, האנרגיה וטיהור השפכים, ואחראית להרכבתם ושירותן של יותר מ-13,000 מעליות ברחבי הארץ. כחברה דינמית המסתכלת קדימה ובוחנת באופן תמידי את השוק, אלקטרה הרחיבה את פעילותה גם לשווקים נוספים בחו"ל, ומקימה מערכות אלקטרומכניות מורכבות במתחמי מגורים, מרכזים מסחריים ומבני ציבור. בשנת 2013, אלקטרה פועלת ב-15 מדינות ברחבי אירופה, אסיה ואפריקה. חטיבת ה-Facility Management מאגדת את כל יכולות הליבה של אלקטרה תחת גג סינרגטי אחד ומספקת שירותי ניהול, תפעול ותחזוקה של מערכות אלקטרומכניות מורכבות באתרי מגורים, מסחר ותעשייה. את הסינרגיה משלימה תודעת שירות וחתירה למצוינות המושרשת בחברה עוד מראשית ימיה. אלקטרה פועלת גם בתחום הסחר של מתגים ונורות חשמליות לצרכים מקצועיים וביתיים כאחד. השחקנית הראשית בזירה היא חברת הבת קצנשטיין אדלר, העוסקת בפיתוח, ייצור ושיווק של לוחות חשמל, מספקת מגוון פתרונות ליישומים בתעשיות כבדות ומייבאת מוצרי תאורה לצרכן ולשוק העשה זאת בעצמך. כל חברה בקבוצת אלקטרה עומדת בפני עצמה בהצלחה רבה, אך עוצמתה הגדולה טמונה בסינרגיה העמוקה בין חברות הבת השונות. החברות חולקות מערך שליטה ובקרה מרכזי, מערך רכש וקניינות ואף מערכת שירות לקוחות. כך, אלקטרה מספקת ללקוח הסופי מוצר שלם במהירות, איכות ומתוך איתנות כלכלית שאין לאף מתחרה אחר בשוק.
יוזמת, מקימה ומתפעלת. אלקטרה. Consider it done.